ואהבת את אדוני אלוהיך. אחדות, זה היה המסר העיקרי שביקשו להעביר משפחות החטופים בתפילה המונית הערב בכותל המערבי, למען שחרור יקיריהם. אדוני הוא האלוהים. אני לא אדם דתי, אבל כל מי שאומר תמיד שמע ישראל, זה גורם לו לצמרמורת, לרעד, לחידוש מסוים. ואין ספק שזו תפילה עוצמתית מאוד, במיוחד שכל עם ישראל מגיע לכאן מכל הקצוות, בלי קשר לפוליטיקה. הרגע המשמעותי בתפילה היה קריאת שמע ישראל של אלפים שהגיעו להשתתף במעמד המיוחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אני מרגישה שהיום יש שינוי גדול, יש משהו באוויר שאני מרגישה שיש שינוי גדול מכאן והלאה. התפילת שמע ישראל זה... כל יהודי קורא את השמע, זה דבר עולמי, זה לא רק אצלנו פה בכותל, זה בכל מקום בעולם. למתפללים בכותל הצטרפו יהודים רבים מ-47 מוקדים ברחבי העולם שהצטרפו בתפילה למען החזרת החטופים לביתם. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצד בצרה ובשביה. תענית אסתר, זה יום מסוגל שהדינים יתהפכו, לך כנוס את כל היהודים. אנחנו מרגישים שכולם מתכנסים איתנו למטרה החשובה הזאת של השבת הילדים הביתה, ובעזרת השם שביום המסוגל הזה, במקום המסוגל הזה, בכותל שלנו. אחרי 167 ימים נותרה הקריאה והתקווה שלו בשמיים היא, ונראה את החטופים חוזרים במהרה.